שלום יובל גנות, סמנכ"ל פיתוח בחברת גלובל אנרג'י. שלום וברכה. אתה הופך זבל לסולר. אנחנו מיישמים טכנולוגיה שבמקור היא טכנולוגיה גרמנית, כן. שבאמצעות הליך כימי קטליטי מאפשרת לשחזר את אותם תנאים שקיימים בטבע והופכים את, את המאגרים האורגניים והופכים אותם לגז טבעי או לנפט כמו שאנחנו מכירים אותם היום. התהליך הקטליטי בעצם מדמה את אותם תהליכים, רק מזרז אותם לרמות של שניות, ובתוך שניות הוא הופך את החומר האורגני שבתוך הפסולת לסולר, ובעתיד אנחנו מקווים גם שיהפוך, נוכל להפוך גם את הפסולת לג'ט פיול, לדלק סילוני. אבל סולר זה פחות שכיח, נכון? כי בדרך כלל אנחנו יודעים על זבל אורגני, חומרים אורגניים שהופכים לדלק רגיל, לביודלק, אבל פחות לסולר. מה שונה אצלכם בתהליך? הטכנולוגיות שקיימות היום הופכות צמחים שמיועדים במקור למאכל, צמחים שהופכים לביודיזל, שאותם מערבבים, הביודיזל הזה הוא מורבב בתוך הסולר הרגיל. כן. ויש תהליכים נוספים, טכנולוגיות נוספות, שמסוגלות להפוך חומר אורגני בהליך ביולוגי או בהליך של באמצעות חימום, גזיפיקציה, להפוך אותם למתאן, שהוא הגז הטבעי שאנחנו מכירים, וייצור חשמל. בוא ננסה מאוד בקצרה לנסות להבין מהו התהליך הביולוגי הזה שאתה מתאר. אני מתאר תהליך שהוא תהליך כימי. תהליך הכימי, סליחה, כמובן. התהליך הכימי הוא נעשה באמצעות חימום של החומר האורגני שנמצא בפסולת. החומר האורגני קרי פלסטיק, הבננה הרקובה שיש לנו בפסולת, כל מה שהילד אכל ולא גמר וזורקים לפח. בעצם כל הפח ההשפעה שלנו, למעט האלומיניום והפחיות קופסאות השימורים, שזה למעשה 85% מפח ההשפעה העירוני. את החומר האורגני הזה, באמצעות מולקולה שכוללת את החומרים הרגילים שנמצאים בטבע, כמו סיליקון, וחומרים שיש באדמה, מחממים את כל התערובת הזאת לחום שמגיע לכ-300 מעלות, ובאמצעות אותו קטליסט, שהרכיבים שלו הם רכיבים שנמצאים בטבע, אנחנו מפרידים, חותכים את אותם קשרים כימיים שיש קיימים בחומר האורגני, ואותם קשרים מאוחדים יחדיו לשרשראות פולימרים של פחמנים ומימנים שהם המרכיב של מולקולת הסולר שאנחנו מכירים. מאוד בקצרה, מה היתרונות של התהליך הזה? היתרונות הם כמובן רחבים, רחבים מאוד. הפסולת העירונית, רק הפסולת העירונית בעולם היא שוות ערך ל-50 ימי הספקה של נפט עולמי. אנחנו יכולים לשער לעצמנו את היתרונות הגיאופוליטיים שקיימים, היתרונות הכלכליים. אם ניקח את מדינת ישראל, אז אנחנו יכולים להחליף את לקחת את השימוש בפסולת ולהפוך אותו לדיזל במקום לייבא נפט ושימוש בדולרים. בנוסף לזה, יש לנו את היתרונות, את היתרון הגדול, שהוא עצם הטיפול בפסולת, שכיום מוטמנת באדמה. או נשרפת. או נשרפת, ויוצרת זיהום אוויר וזיהום למי התהום. בהקשר הזה, אחד החסרונות הוא גופרית, אבל גם על זה אתם גופרית יותר גבוהה בתוצר שלכם, אבל אתם מוצאים דרך להתגבר על זה. יש, הטכנולוגיה קיימת בעולם לטיפול בגופרית, והבעיה שלנו, הבעיה של הגופרית בסולר, היא לא יותר גבוהה מאשר סולר באמצעות נפט פוסילי. יובל גנות, תודה רבה לך. תודה לכם. מה עוד חדש? המתקן שבו נמצא הכלבלב החמוד הזה הוא לא מתקן...